הדרך להקמת הגן הייתה דרך לא פשוטה ולא קלה, והיו הרבה קשיים בדרך. לאחר שקיבוץ עברון אישר את הקמת הגן הדו-לשוני, ויש כל מיני אנשים שיקידו לך שהם לא רוצים ערבים פה, כל מיני כאלה. כן. אני הצבעתי נגד בעצבה, לגמרי. הסיבה שלא תמכתי זה היה כי חשבתי שקודם כל אנחנו צריכים לעשות שלום בתוכנו. התחושה הראשונית הייתה, אם אצלי בקיבוץ זה ככה, אז מה יש לי לחפש פה בארץ בכלל? ציבור הערבי הישראלי שנמצא בתוך המדינה הרבה יותר פתוח לאופציה הזו של שיתוף. כי הוא צמא לזה, הוא רוצה להיות שותף וחלק במדינה הזו. דוק איום, למה לא? למה לא לחשוף את הילדות שלנו בגיל רך כזה, לדבר הכי חשוב שאנחנו חיים ביחד? בוא נתחבר, בוא נהיה כל כך חופשיים, שנדע להרגיש כיף. אני זוכר שכבר לפני, אבל גם אחרי שאח שלי נהרג, הבנתי שבמלחמות אין מנצחים ואף אחד לא יכול לנצח שם, גם אם לכאורה מישהו ניצח, אין שם מנצחים וכולם מפסידים ברמה כזאת או אחרת. ב-2015 היה את הגל טרור, ואז החלטנו להיפגש. ובעצם אני ואמיר ביחד יצרנו את המפגש הזה. התרה של המפגש הייתה איך לשמר את היחסים הטובים עם עברון. להביא אנשים ממזרה, המכובדים של מזרה, המכובדים של עברון, ולעשות ישיבה משותפת. בגלל שהיינו בתקופה מאוד מאוד טעונה, הפחד היה שיתלעתו שם הרוחות, שיהיו ויכוחים שהם לא רצויים, במקום שיצא משהו טוב מהמפגש שלה, יצא ההפך. זה היה הפחד שלי, הפחד האישי. ומתוך זה, על הרעיון של לייצר משהו יומיומי שבאופן טבעי קורה ולא צריך להשקיע בו אנרגיות כשהוא קורה, אלא ההורים באים לגן, שמים את הילד שלהם בגן, עצם זה מייצר את המפגש. אז קודם כל, כולם נחשפו שם לאיך הצד השני מרגיש. זה לקח לזה קצת זמן להגיע, זה התקדם במעגל, אבל בסוף התחילו לדבר על העניין של עצמאות ונקבה. אני אוהב את המדינה שלי ואני מבסוט עליה חבל על הזמן. אבל אני יודע שכמו שאנחנו הרווחנו את העצמאות שלנו גם על מותם של חיילינו וגם על לצערי הרב, על תארת הנשק, וככה גם אין מה לעשות, גם מישהו הפסיד ביום העצמאות הזה. ופתאום בתהליך הזה התחלנו להכיר את האנשים עם שמות, את הבתים שלהם, פעם ראשונה שהיינו בבתים שלהם במזרה, ואת רואה שזה משפחות רגילות, ויש להם בתים רגילים, והחיים שלהם הם כמו שלנו. פשוט שם, ואנחנו פה, ואנחנו ממש לא מודעים לזה. אני חושבת שאנחנו גדלנו בסביבה שמאוד מפחדת, כי היא לא מכירה, אנחנו פשוט לא מכירים את הצד השני. ואני לא רוצה שהבת שלי תמשיך לגדול ככה. אין לציבור היהודי במדינה את ההרגשה הזו שהוא צריך להיות שותף במשהו, כי מבחינתו הכל רגיל. מבחינתו זה משהו שהוא ביום יום שלו לא צריך להתחבר למישהו, הוא תמיד רגיל שמישהו מתחבר אליו, לא ההפך. כשאני פגשתי את האנשים בעברון, היו מאוד אנשים טובים, ככה עם לב טוב, שאנחנו ישבנו ביחד, יש לנו אותו יעד שהם הילדים שלנו. באמת מה שאני חושב, שזה עושה טוב לא רק לסביבה עצמה, זה טוב למדינה, כולם יהיה בכל המדינה דבר כזה מופץ, בתי ספר, דלושנים וגנים וכזה מצב של ערבוב בין העמים ו... חיבור כזה שניתן להגיע איתו למצב הרבה יותר טוב מה שיש לנו היום. אני מאוד גאה ביוזמה הזאת, אני חושבת שזאת יוזמה יפה שיכולה להביא, לעשות לנו רק טוב, שאנחנו בגן העדן הקטן שלנו יכולים לעשות את מה שאנחנו אוהבים ומה שאנחנו מאמינים בו. אני עדיין חושב שצריך לעשות מאמץ לפחות שווה להגן על מדינת ישראל ולהבטיח אותה בהקמת דרכים לשלום ולפשרה ול,
קיום יחסים בין שני העמים. הקיבוץ הכריע, רוב החברים הכריעו, ואני, כל מה שנותר לי כרגע זה רק לתמוך ולהיות שלמה עם ההחלטה. אני הייתי רצה ונלחמת ונאבקת כך שהילדים שלי ייכנסו לתוך הגן, כי זה רווח של כולנו. הוא קיים כבר פה, הוא חלק מהבית, הוא חלק מהזהות שלנו, ולשים את הילדים שם מהר. לא, אין לי חששות. אין לי חששות בגלל שהגן שלנו נמצא בעברון. אני כמורה, גם אני בבית ספר, אני מדברת על כל הנושאים האלה, כל הפוליטיקה, כל הדו-קיום וכל השלום האלה. אז אני אומרת שאם את מדברת ונחשבת, זה יהיה חלק מהעמדה שלך. ילד בוגר הגן בשבילי זה ילד שהוא פתוח, מקבל, לא מפחד, לא מפחד להסתובב בקיבוץ ובמזרה במקרה הזה, אבל בכלל, הוא לא מפחד כי הוא מבין את השפה, כי הוא שומע את השפה, כי הוא רגיל לשמוע את השפה של האחר, בין אם זה עברית ובין אם זה ערבית. כן, ילד פתוח, מקבל ולא מפוחד.